האמונה שביטלה את גזירת המן. הגמרא במגילת ט"ז מספרת, בעת שהמן בא להלביש את מרדכי בבגדי המלכות במצוות אחשורוש, מצאו יושב בבית המדרש ולומד עם תלמידיו. זה היה ביום שני של חג הפסח, ומרדכי לימד את התלמידים מלכות קורבן העומר הקרב באותו יום. מרדכי ראה את המן וחשב שבא להורגו, פתח מיד בתפילה. המן נאלץ לשבת ולהמתין עד שיסיים את התפילה. וכשסיים, ביקש ממנו המן להסביר מה הוא למד כעת עם התלמידים. וכששמע שהם למדו הלכות קומץ הקמח המובא כקורבן, התבטא בתסכול ובאכזבה. אתה מלא קומצי קמחה דידחו ודחי 10,000 כיכרי כספה דידי. דהיינו, מלוא הקומץ שלכם, של הקמח, דחה את 10,000 כיכרי כסף שהצעתי לאחשוורוש לאבד את עם ישראל. השאלה העולה היא, כיצד הבין המן שקומץ הקמח ניצח את 10,000 כיכר הכסף? מה שכנע אותו שעם ישראל יחלץ מהגזרה רעה? התשובה לכך, המן ידע היטב שמרדכי ותלמידיו ידעו שהם מיועדים להשמדה. במקום להתחנן אליו שירחם עליהם ויבטל את הגזרה, עסקו בתורה ולמדו הלכות עבודת בית המקדש שנחרב לפני 70 שנה. המן ראה שמרדכי ותלמידיו עוסקים בדיני קורבנות, והבין שלא רק שהיהודים בוטחים שינצלו, אלא שהם מאמינים שישובו לארץ ישראל לבית המקדש. ואם היהודים כה בטוחים בישועתם, ודאי שינצחו אותו ויזכו לגאולה. זה גם הבין אותו רשע. ואכן המן נהרג באותו יום, אחשוורוש מת שנתיים לאחר מכן, ופרחי הכהנים שלמדו עם מרדכי הלכות קורבן העומר, ניצלו מהגזרה הנוראה וזכו לשרת בבית המקדש. גם אנחנו צריכים לזכור זאת. גם שלוחמים צריך לדעת, השם מנהל את המלחמות, אנחנו רק צריכים להיות בטוחים בניצחון, וזה רק בגלל שאנחנו מתכוונים בעבור ישמרו תורותיו ומצוותיו, לעשות רצונו ולתקן את אסון ביזוי הדת. בזה ירומם השם את קרננו מעל כל אויבינו במהרה בימינו, אמן.